נושא שאולי הכי קשה היה לי לפצח אותו, זה באמת הסיפור של קולוניאליזם. מאוד מאוד חשוב לי שהתלמידים ידעו שהיסטוריה זה משהו שמחובר אליהם באופן אנושי. זאת אומרת, הם יודעים עליו בעצם זה שהם בני אדם. הם יודעים המון על קולוניאליזם, סתם לדוגמה, הם יודעים המון על יחסי כוחות בין מדינות. צריך רק לעזור להם לעשות סדר. ולעזור להם לעשות סדר ממשקפיים שרואות צדק חברתי, זה מבחינתי התפקיד שלי. ובאמת בשנים האחרונות לקחתי את זה למקום של ללמד קולוניאליזם דרך תבלינים. איך תבלינים השפיעו על הסדר העולמי? כאילו הדבר הקטן הזה, מלח, פלפל, פפריקה, ייצר מאבקי כוח, ואיך במדינות שאין תבלינים, והשאיפה שלהם הייתה להגיע לתבלינים, איך זה הפך להיות המרוץ המדכא שאנחנו מכירים היום. סיפור של אוכל זה מאוד של בית ותבלינים, ובאיזה תבלינים אמא שלך משתמשת, או אמא שלך, או אבא שלך, זאת אומרת, מה קורה בבית, סבתא, סבא, זה כאילו מאוד מחבר למורשת המשפחתית. אז ברגע שמשהו מחובר לרגש, אז יש להם מלא מה להגיד על זה. זה אני אומרת, זה גם להפוך את תוכנית הלימודים לרלוונטית. ולמעניינת, ולכזו שמחוברת לרגש שלהם. והכל נכנס, זאת אומרת, כל מה שצריך להיכנס מבחינת תוכן נכנס, אבל מפרספקטיבה אחרת. אני חושבת שהסיפור של פרספקטיבה הוא מאוד מאוד משמעותי מבחינתי.